פרק ד. שמעו בנים מוסר אב, והקשיבו לדעת בינה, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. כבן הייתי לאבי, רך ויחיד לפני אמי, ויורני ויאמר לי, יתמוך דברי לבך, שמור מצוותי וחיה. כנה חוכמה, כנה בינה, אל תשכח ואל תת מאמרי פי. אל תעזבה ותשמרקה, אהבה ותצרקה. ראשית חוכמה, כנה חוכמה, ובכל קניינך כנה בינה. סלסליה ותרוממקה, תכבדך כי תחבקנה. תיתן לראשך לוית חן, עטרת תפארת תמגנקה. שמע בני וקח אמרי, וירבו לך שנות חיים. בדרך חוכמה הורתיך, הדרכתיך במעגלי יושר. בלכתך לא יצר צעדיך, ואם תרוץ לא תיכשל. החזק במוסר אל טרף, נצריה כי היא חייך. באורח רשעים אל תבוא, ואל תאשר בדרך רעים. ברעהו אל תעבור בו, שתה מעליו ועבור. כי לא ישנו אם לא ירעו, ונגזלה שנתם אם לא יכשילו. כי לחמו לחם רשע, וין חמסים ישתו. ואורח צדיקים כאור נוגה, הולך ואור עד נכון היום. דרך רשעים כאפלה, לא ידעו במה יכשלו. בני, לדברי הקשיבה, לאמרי הת אוזניך, אל יליזו מעיניך, שומרם בתוך לבביך. כי חיים הם למוצאיהם, ולכל בשרו מרפא. מכל משמר נצור לבך, כי ממנו תוצאות חיים. הסר ממך עיקשות פה, ולזות שפתיים הרחק ממך. עיניך לנוכח יביטו, ועפעפיך יישירו נגדך. פלס מעגל רגליך, וכל דרכיך ייכונו. אל תת ימין ושמאל, הסר רגלך מרע